אומרים שלום כי זה נגמר, רק יש לנו דבר אחד לומר, אנחנו אוהבים אתכם, נתגעגע אליכם, לחשוב עליכם בקומונה בבסיס. רצינו להגיד תודה על תקופה מאוד נפלאה, שפגנו פרקתם לנצח משפחה. כשהבנים הגיעו אז נהיה כאן מעניין, שלום בנות הנהגנו ואותנו זה יגבר. עכשיו בסוף י"ב נדמה שכלום לא השתנה, ביום העצמאות היה פצצה. עכשיו דורשים מדים ואת הח"כים מורידים, הולכים אל הקומונות ובשלט של תורמים, למרות שלא חשבנו וקשה להאמין, היום מכם אנחנו נפרדים, כי לא חשוב לאן נלך ולא חשוב מה נעשה, העיקר שנעשה זאת רק ביחד זו עם זה, כי לא חשוב לאן נלך ולא חשוב